כן. נאמר הלכה לנשמת הרב חיים קניאבסקי וחם שלום הכהן מתופח המלכה והרב אורי זוהר והרב שמעון בן חביבה, זכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם יגן לנו ועל כל ישראל, ולהבדיל רפואת דוד בן רבקה ומשה בן הלנה, שקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר כל עם ישראל, השתא בעגלא ובזמן קריב, ונאמר אמן. הלכה בהלכות הדלקת נרות שבת. אישה שרגילה להתפלל תפילת מנחה בכל יום. אישה לא מחויבת להתפלל 3 תפילות ביום. היא רגילה, למשל, לקחה לעצמה תפילת מנחה. מתפלל תפילת מנחה בכל יום, אז בערב שבת, יום שישי, היא צריכה להקפיד להתפלל תפילת מנחה לפני הדלקת נרות. כי הדלקת נרות זה הכנסת שבת. זה מתייחס כבר לשבת. תפילת מנחה מתייחסת ליום שישי, ליום חול. אז אם היא מתכוונת לקבל שבת בהדלקת נרות, אז היא לא יכולה עכשיו להתפלל תפילת מנחה לאחר הדלקת נרות. אז איך יכול להיות שהיא תדליק נרות שזה קודש, ואחר כך מתפלל תפילה של יום חול, אחרי שעשתה קודש, לא רואי שתעשה חול. אבל אם שכחה, שכחה והדליקה נרות שבת, גם מתכוונה לקבל שבת בהדלקת נרות, לפי דעת הרב עובדיה יכולה להתפלל מנחה. למה? כי הוא אומר שיש חילוק בין ציבור שמקבלים על עצמם את השבת, לבין אישה באופן פרטי שמקבלת עצמה את השבת על ידי הדלקת הנרות. ציבור שמתפללים, אז עצם זה שהציבור מתפללים, אז כל אחד הוא תפל לציבור. אמרו ברחוב בבית הכנסת, אמרו קבלת שבת בבית הכנסת, כולם מחויבים לציבור. לכן אי אפשר אחר כך להתפעל מנחה. אבל אישה שמקבלת עצמה קבלת שבת רק בהדלקת נרות, זה משהו פרטי, אז בדיעבד, אם לא הספיקה להתפעל מנחה, יכולה להתפעל מנחה גם לאחר הדלקת הנרות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.